שלום לכולם, כאן סלם ים בשידור היומי, החמישי בנובמבר 2009, יום חמישי, שעת ערב בחוף גוטה וקבר השייח. זה בהחלט לא היה צפוי, את תנאי הים שהיו לנו היום קיבלנו בהפתעה גמורה. מזג האוויר עם עלייה קלה בטמפרטורות, רוחות מזרחיות, שום דבר לא הכין אותנו לזה שהיה מ-1.5 מטר, 2 מטרים, עם סואל נקי ושורות של גלים לאורך כל קו החוף, מהדרום ועד הצפון. אז מה בדיוק היה לנו כאן שבכל בוקר אנחנו מתעוררים למציאות שונה? אתמול היה 0.5 מטר אחרי שערה גדולה, והיום 1.5 מטר, 2 מטרים, כשחשבנו שכבר הים הולך להיות שטוח לחלוטין. יש כאלו שטוענים שזהו סואל של שערה משנית, יש כאלו שטוענים שהסואל יתעכב ביום אחד, אולי הייתה זו רעידת אדמה, או פשוט מכך כוחו של הירח המלא, שהשפעתו על הגאות והשפל ועל מפלס גובה הים הוא משמעותי ביותר. מה שבטוח הוא שקיבלנו סואל נדיר ואיכותי, שהרבה מאוד זמן לא ראינו בחופי הארץ. הגולשים שידעו מבעוד מועד על תנאי הים הגבוהים, ניצלו אותם בכל מיני דרכים. היו כאלו שלקחו את הג'טסקי, חיברו לו חבל ועשו טווינג סרף, והיו את אלו שהם פחות מפונקים, שפשוט חתרו דרך הגלים וכבשו פסגות חדשות בחיים. גלישת הגלים היא זן ודרך חיים. בסופו של דבר הכל מסתכם בגלים הגבוהים. עבורנו הגולשים זו הדרך לבטא את ההרמוניה ואת הזיקה בין הטבע לאדם. אך יחד עם זאת גם להכיר את עצמנו קצת יותר טוב. כשאנו נכנסים לים גבוה אנחנו חווים הרבה מאוד רגשות שבדרך כלל אנחנו לא נאלצים להתמודד איתם. צמרמורת, אדרנלין, פחד, אלו הן תחושות מאוד טבעיות שלפעמים גורמות לנו לקפוא במקום. אבל ברגע אחד שאנחנו רוכשים ביטחון ויכולים להיכנס למים, אנחנו יכולים לנתב את כל התחושות והרגשות האלו רק לטובתנו. וליהנות מהרגע, ליהנות מהגל, להגשים את החלומות. התחזית לסוף השבוע הקרוב, עלייה קלה בטמפרטורות, הים ירד בהדרגה, אלא אם כן יש לו תוכניות אחרות. אנחנו נמשיך ונתעדכן כבר בימים הקרובים. המשך יום טוב, גלישה מהנה, להתראות.